הורה למפגש של באירוע סניף השרון של אילם. אנחנו שמחים לארח אותך. אני רוצה לפני הרצאתך להציג אותך. לפני כשנתיים, בשנת 2021, ערכה אילם יום עיון שנקרא הרומן הספרותי, חקר הסיפור המשפחתי ומה שביניהם. והנה בשנת 2022 יצא לאור ספרה של הסופרת האור אחימאיר, שהוא השלישי מבין ספריה, שהם בבחינת סיפור משפחתי בסלון של ברטה. ספר שהוא סיפור משפחתי ייחודי בסגנונו. אור אחימאיר נולדה בירושלים לבית צוקר קנדל, ובהמשך שינו הוריה את שם המשפחה לצוראל. בשנת 1963 נישאה ליעקב אחימאיר, ולהם בן ובת. בשנות ה-60 התגוררה בלונדון, שם שימש בעלה כשדר בשירות השידור העברי של ה-BBC, והיא שרתה בנספחות צה"ל בלונדון. בשנות ה-70, בעת שבעלה שימש שליח רשות השידור בוושינגטון, הייתה אור אחימאיר נספחת לארגוני נשים בשגרירות ישראל בוושינגטון. לאחר שובה לישראל, הייתה רכזת ועדת ראש הממשלה למעמד האישה. בשנת 1978, עם הקמת מכון ירושלים למחקרי מדיניות, לשעבר מכון ירושלים לחקר ישראל, מונתה כמנהלת המכון. אורה פעלה למיסודו של המכון כמוסד אקדמי מקצועי. תחת ניהולה התפתח המכון למכון המחקר המרכזי בישראל, העוסק בחקר מדיניות העיר ירושלים ועתידה. במהלך שנות ניהולה יזמה וערכה מחקרים וספרים בנושאים הקשורים בירושלים, אדריכלותה, עברה ועתידה. ביניהם גם ספריו ואלבומיו של דוד פרויאנקר על האדריכלות בירושלים. אורה הייתה בין יוזמי כנס ראשי הערים הבינלאומי המתקיים מדי שנה בירושלים. היא חברה בוועד המנהל של המרכז הבין תרבותי ירושלים, וחברת הוועד המנהל של הזירה הבין תרבותית בירושלים. בסוף 2009 פרשה מתפקידה כמנהלת מכון ירושלים למחקרי מדיניות. בשנת 2011 זכתה אורה באות יקיר ירושלים. בנימוקי הוועדה נכתב כי האיתור ניתן לה על הובלת מחקר למען עתיד העיר, על העמדת דורות רבים של חוקרים והקניית ידע על בירת ישראל. בעשור השמיני לחייה החלה בכתיבה ספרותית, ועד כה כתבה את הטרילוגיה. בשנת 2012 יצא לאור ספרה הראשון קלה בהוצאת עם עובד, בו היא מספרת על אמה, חיה לבית קירשנבאום מצפת. בשנת 2017 יצא לאור ספרה השני ערערתים בהוצאת עם עובד, על רצח העם הארמני והגורל ההיסטורי המשותף של יהודים וארמנים. בשנת 2022 יצא לאור ספרה בסלון של ברטה, המספר על נשים ויהודים בתקופת הזהב והפאר, האשליה והנפילה של בינה. אורה מאיר, בבקשה, אני אעשה סטופ שייר. כן, אנחנו רואים. אני בהתחלה אומר כמה דברים, ואחר כך אני... קורא, תצמדי למיקרופון. אוקיי. אני בהתחלה אתחיל אומר כמה דברים כלליים, ואחר כך נתחיל, אמשיך לדבר עם המצגת. אז כמו שסיפרה ריקי, אני באמת סופרת של... עירית. אני סופרת של הגיל השלישי והרביעי, התחלתי לכתוב ספרות רק בשנת ה-70 לחיי, ומאז זה בעצם עיסוק אובססיבי, מלהיב, חובק קול.
את כל הספרים שלי, שלושת הספרים שלי, עוסקים בשורשי משפחה. בדרך כלל משפחתי שלי, לבד מהררתים ששם אימצתי לי משפחה חלבית בזמן רצח העם הארמני. איך התחלתי בכלל? אני לא, מעולם לא שיערתי שאני אהיה סופרת, ולא הייתי מהילדות שכותבות למגירה, וזה לא היה חלומי מאז ומעולם. אבל לקראת סוף שנות ה-60 של חיי, התגלה בצפת, במוזיאון המאירי, מסמך. המסמך היה מין כרטיס כזה בלוי, ישן, וזו הייתה הזמנה לחתונתה הראשונה של אמי. אמי הלכה לעולמה בגיל מאוד מאוד צעיר. עברה היה לוט בערפל, הייתה אישה יפה מאוד ומסתורית מאוד, ולא ידענו עליה שום דבר. אי אפשר היה גם לשאול, כי אבי היה נחנק מצער כשהיו שואלים אותו עליהם. וכך הייתי צריכה לעבור כמעט 50 שנה, כדי לגלות מי הייתה אמא שלי. והסיפור שהתגלה לי היה גדול מהחיים. סיפור, זו הייתה דרמה מאוד גדולה, ודרמה שסיפרה לא רק עליה ועל הטרגדיה האישית שלה, אלא בעצם על העיר צפת, תולדות הגליל. זה היה סיפור הרבה יותר גדול מכפי ששיערתי לעצמי. ואני באמת נפעמת מגודל הסיפור והמשמעות שלו, כתבתי אותו בהתחלה כמסמך היסטורי, כמו שעושים במכוני המחקר. וחיים באר ידידי אמר לי, תשמעי, יש לך כאן רומן, ואת הולכת וכותבת אותו בצורה הכי משעממת בעולם. תזרקי את המחקר הזה לפח ותתחילי מחדש, אבל תתחילי מבפנים, בלי שום סייגים, בלי שום הסתייגויות מהנפש. זה היה תהליך מייסר מאוד, מפני שהייתי צריכה להתעמת עם חומרי חיים ביוגרפיים מאוד קשים, היתמות שלי, חוסר ההבנה למה שקרה לאימא שלי, וכל הדברים הקשים האלה, אבל זאת גם הייתה כתיבה תרפואיטית, מרפאת. ובמהלכה באמת גיליתי את העונג העצום שיש בכתיבה ספרותית. עונג שממש מתמכרים אליו. ובעיקר אם אתה בא מהתחום המדעי, ששם יש כל כך הרבה סייגים על צורת ההתבטאות שלך, צריך להתבטא בז'רגון מסוים, צריך להיות מסוגלים להוכיח כל דבר, להביא את כל הידע שקדם לך. וכאן אפשר היה להשתחרר מכל הכבלים, לדמיין, לשוחח עם הדמויות, לדובב אותן, לבנות ארמונות שלמים סביבם של דמיון, ובעיקר להתענג על השפה, להיות מסוגלים לדבר בשפה פואטית או לא פואטית, או בכמה שפות שונות כשאתה מדובב גיבורים שונים. ואני הבנתי שאת העונג הזה אני כבר לא אשמוט מידי עד סוף חיי. ההתקבלות של קלה הייתה, אולי אני אתחיל כבר במצגת. אתם רואים את שלושת הדמויות? כן. קלה, מה שאתם רואים כאן זה בעצם את דמותה של אמי, אישה מאוד צעירה, בשנים שבה קרו לה הדברים שעליהם אני מספרת בקלה. מסביב אתם רואים משהו מהרקמות שלה, כי היא הייתה אישה שהתבטאה ברקמה, היא הייתה אישה רוקמת. ואיך בכלל התחלתי, ברגע שהתגלה לי הכרטיס, זאת אומרת ההזמנה לחתונה, איך בעצם ממשיכים? בעצם ממשיכים כמו שתמיד ממשיכים מחקר לקראת כתיבה ספר. קודם כל מחפשים את העדים, האם יש עוד אנשים חיים שזוכרים או ששמעו מאבותיהם, ויכולים לספר משהו על התקופה או על הדמויות שאני מחפשת. אחר כך מתחילים לנבור בארכיונים. העיתונות של התקופה, ספרים כמובן, ובימינו האינטרנט כמובן, שנותן לנו קיצורי דרך כל כך רבים לכל כך הרבה מקומות, וגם הארכיונים שלפני 12 שנים, הייתי צריכה לרדת למרתפים ולנבור בדברים מאובקים, שעכברים כבר נגסו בהם,
היום כבר הכל כמעט דיגיטלי, ואפשר דרך המחשב להגיע לכל מקום. גם המקורות שלא נמצאים בשפות שאני מדברת אותן או יודעת אותן, ניתנות היום לפענוח בעזרת הגוגל טרנסלייט, שאם משתמשים בו לא בתרגום לעברית, אלא לשפה אירופית אחרת, ניתן להשתמש בו ולפעמים אין ברירה וצריך ללכת לכותבים המקצועיים. אמרתי כבר, ההתקבלות של קלה הייתה מהממת, הוא מיד נהיה מועמד סופי לפרס ספיר, היו לו 16 מהדורות, הביקורות היו יוצאות מן הכלל, היו קהלים שלמים שהתמכרו אליו, כל יוצאי צפת, ילדיהם, נכדיהם, כל האנשים שצפת נוגעת לליבם, ואתם לא יודעים כמה רבים הם. היו כל מיני קהלים כאלה שהעבירו את הספר מיד ליד, ומצד אחד זה דבר נפלא מאוד לזכות כבר בספר הראשון להכרה והערכה. מצד שני זה גם דבר בעייתי מאוד, מפני שאתה אומר, אנשים אומרים, טוב, הגיע באיזושהי פסגה, מכאן אפשר רק לרדת, וכל הספרים האחרים כבר יהיו די מאכזבים. ויש כאלה שאומרים, חוכמה גדולה, היה לה סיפור משפחתי מוכן, והיא באה וסיפרה אותו, נראה אותה כותבת משהו דמיוני, משהו בדיוני. אז, אבל באמת, זה היה הספר שפרץ לי דרך, זה ואת העובדה שהוצאה כמו עם עובד, הסכימה להוציא אותו לאור. בעיניי זו ספינת הדגל של הספרות העברית, וכבוד גדול למנות בין הסופרים שלה, גם אלי אמיר נמנה על הסופרים של עם עובד, והמעצבת הנפלאה שלהם, שמה דורית שרפשטיין, שאמרתי לה, תראי, אני רוצה עטיפה, כריכה לבנה, את הדמותה של אימי ואת הרקמות שלה, והיא בהנף יד יצרה את הקומפוזיציה הזאת, ואני חשבתי שהיא מושלמת. ואז מנכ״ל עם עובד דאז אמר, אי אפשר להוציא ספר כזה. למה? מפני שהיום הספרים הם רבים כל כך ורודפים אחד את השני, והם מונחים בחנויות הספרים, וכל אחד צועק, קח אותי, קח אותי, קח אותי, ואת הולכת לשים שם את הדבר החיוור הזה שאף אחד לא יראה, אי אפשר להוציא כך את הספר. ואני בדרך כלל אדם נוח, אבל הפעם מאוד התעקשתי. וכך יצא הספר לאור. ואז החלטתי, העיצוב הזה בעצם ילווה את כל הספרים הבאים שלי. וכך באמת קרה. כי לא התכוונתי לכתוב טרילוגיה. בדיעבד זו טרילוגיה. אבל אתם רואים שהעיצוב של הספרים מתכתב אחד עם השני, וככה רציתי אותם, חיוורים ובולטים בחיוורונם. הספר הבא שלי, אולי כאן אני אכנס לעוד דבר שכאנשי שורשי משפחה יכול לעניין אתכם. קשה לכתוב על שורשי משפחה, מבחינה זאת שמשפחה מורכבת מהרבה אנשים וכל אחד חווה את המשפחה בדרך אחרת. כשאנחנו שואלים אחים על בית ההוריהם, כל אחד יספר לך סיפור אחר כי לא בטוב אותו בית. וכך גם קורה, כך גם קרה כשכתבתי את קלה, אלה הם הזיכרונות שלי. אחי ואחותי זוכרים דברים אחרים, שלא לדבר על משפחה יותר מורכבת. וכיוון שאתה מתאר דמויות שהיו, ולא כל הדמויות הן צדיקות גמורות, בכלל אין צדיקים גמורים, אז יש אנשים שנפגעים או מועמדים להיפגע, מפני שאתה כותב על הוריהם, על הורי הוריהם, ואתה מצייר אותם באופן לא אידיאלי, אתה מגלה את חולשותיהם. וזה צער גדול מאוד, כי לא באת לכתוב רומן ולפגוע בבני אדם. ומצד שני, אם אתה רוצה לתאר את האנשים כמו שהם היו, אתה נאלץ לפעמים לגלות את הצדדים הפחות יפים שלהם. אפילו כשאני כותבת על אבי ועל אמי, באהבה מאוד גדולה ובחמלה מאוד גדולה, אין לי ברירה אלא לתאר את הצדדים הפחות זוהרים, הפחות מושלמים באישיותם. אז אני לא יודעת איך סופרים אחרים מתמודדים עם זה, לי זה היה קושי גדול מאוד. ו...
אז עברתי לערערתים, שהוא כאמור לא הסיפור של משפחתי. הוא מספר על רצח העם הארמני שקרה לפני יותר מ-100 שנים. למה כתבתי אותו? כי הסיפור על רצח העם הארמני, שהוא סיפור קשה מאוד, אבל מוכחש מאוד, עד היום טורקיה טוענת שלא היה ולא נברא, ורוב אומות העולם לא מכירות ברצח העם הארמני, שמבחינתי הוא היה בהחלט קדימון לשואה היהודית שקרתה כ-50 שנה לאחר מכן. 40 שנה, לא, אני לא מדייקת, אבל שקרתה לאחר מכן. שוב, יצא עם להכחיד עם אחר, וכל העולם שתק, פחות או יותר מה שקרה ליהודים. אני גם רציתי לספר על זהות הגורל בין יהודים וארמנים, שני עמים קטנים, עם תרבות גבוהה מאוד, שהם תמיד נרדפים, והם תמיד נודדים, ושניהם עמים עתיקים מאוד, עם שפה, עם א' בית משלהם. אבל גם רציתי לספר על החסד, על כך שקהילת יהודי חלב הצילה ארמנים בזמן רצח העם הארמני, ובזמן השואה ארמנים הצילו יהודים. וחשוב עוד יותר היה לי לספר את הסיפור של הנשים הארמניות בזמן רצח העם, כי זה היה סיפור מושתק. קבעו הרבה על זוועות רצח העם הארמני, זכור לכולם הספר של פרנס ורפל, 40 הימים של מוסא דאג, אבל לא כתבו מה קרה לנשים, ומה שקרה לנשים היה דבר איום ונורא. סחרו בהן, הוציאו אותן לזנות, שיבדו אותן, השתמשו בהן כבהמות עבודה, ועשו עוד דבר אחד מאוד נורא. אתם מסתכלים על האישה הזאת ששמתי על הכריכה, ואתם רואים שפניה מקועקעות. הנאצים קעקעו מספרים על זרועות של יהודים, הטורקים קעקעו על הפנים של הנשים, הנשים הארמניות. הם לא עשו את זה בשביל לכער אותן, זה היה סימן של בעלות, האישה הזאת שייכת לי, לשבט שלי, למשפחה הזאת והזאת. אבל אישה ששרדה את כל הזוועות של רצח העם, ונושאת על פניה את הסימנים, את הקעקועים המשעבדים, כבר לא תשתקם אף פעם, אף גבר ארמני שמחבט עצמו לא יישא אותה לאישה, היא עבודה לנצח. אז את הדברים הקשים האלה כתבתי. משהו ביוגרפי בכל זאת זלג לתוך הספר ערערתים. תיארתי בו קצת מהחוויות שלי כמנהלת מכון מדיניות. לא הרבה אנשים יודעים מה זה מכון מדיניות, והדרכים המיוחדות שבהם הוא פועל. אז נתתי לאחת הגיבורות את התפקיד, או כמעט התפקיד שאותו מילאתי, וכך תיארתי אותה. עוד מילה אחת על הספר הזה, אני כאילו תכננתי לכתוב על הארמנים והיהודים, רצח עם, אבל פתאום חדר לספר גיבור שלא תכננתי ולא רציתי בו, אבל הוא כפר אותו, את עצמו עליי. בזמן שכתבתי את הספר, חקרתי אותו, פגשתי אדם שכמותו לא פגשתי מעולם, הוא היה נכה מצווארו ומטה, כתוצאה מתאונה, אבל מה שהיה, הראש, מה שנשאר, הראש היה ראש מחשף, כל כך מלא חוכמה וחיים וחיוניות וממגנט, והאיש הזה הכריח אותי לכתוב אותו, וכך הוא פלש לספר ממש בלי שתכננתי. ההצלחה של הררתים הייתה פחותה מזאת של קלה, למרות שגם הוא היה רב מחר. וכאן אני מגיעה לספר השלישי שלי, בסלון של ברטה. אני מקווה שאתם רואים את העטיפה, כי אני לא רואה אותה. על הכריכה של הספר הזה מופיעות שתי נשים. ברטה בשחור לבן, ואמיליה בצבע. והן שתיהן מייצגות מאוד מאוד מובהקות של תור הזהב הווינאי, שחל בערך בין השנים 1890 למלחמת העולם הראשונה. תור הזהב הווינאי היה תקופה מופלאה באמת.
אנשים, מוצא, המדע אז מוצא מחדש, המוזיקה נפרצה מחדש, הארכיטקטורה, הציור, אין ספור לגילויים ולדברים הנפלאים שקרו בווינה באותן שנים, והעידן הזה, באמת הוא נושא להרבה מאוד מחקרים, כשאנחנו הולכים היום לווינה ורואים את העיר המרהיבה, היא בעצם מהדהדת את תור הזהב. ומה מופלא ביותר בעידן הזה? מופלא ביותר הוא שתור הזהב של וינה, התקופה שבה כל העולם נשא אליה את עיניהם, בעצם נוסדה בידי יהודים. היה רוב מוחלט ליהודים ביצירת תור הזהב הבינאי הזה. תור זהב שהיה מורכב מבני מהגרים, ההורים שלהם הגרו לווינה ממזרח אירופה, הם היו מספיק עמידים בשביל לשלוח את הילדים לאוניברסיטת וינה, והילדים האלה, תיאודור הרצל, זיגמונד פרויד, אמיל סוקר קנדל, מאלר, מי שאתם לא רוצים, זה הדור הראשון, זה הדור השני של המהגרים, שכבר זכו להשכלה באוניברסיטת וינה, והם פרצו כבר את כל הגבולות. ללמדך שלעולם אין לזלזל בילדי מהגרים, מפני שלפעמים יש בהם את המסורה הגדולה הבאה לפריחה של אומה. אני אעבור עכשיו לגיבורות שלי. אני לא יודעת אם אני יכולה לצמצם קצת את ה... כן, אני יכולה. אלה הגיבורות שלי. ברטה צוקר קנדל בשחור לבן, מלכת הסלונים של וינה, ואמיליה צוקר קנדל, גיסתה ובת דודתה. ואי אפשר לתאר שתי נשים יותר שונות זו מזו, כמו שתי הנשים הללו. למה בכלל כתבתי עליהם? כי בגלל השם. שמי בזמן שנולדתי היה אורה צוראל, צוקר קנדל, הכל פרודיאני, אורה צוקר קנדל, וידעתי, משפחתי באה מגליציה, אבל ידעתי שהיה ענף וינאי למשפחה, שאיכשהו ניתק ממנה. וכשקראתי את האישה בזהב של אן מריו קונו, פתאום נתקלתי בסוגר קנדלים של וינה, כ-50 אזכורים שלהם, ופתאום נפעמתי כמה חשובים, גדולים ומעניינים האנשים האלה היו. ובעיקר האישה המופלאה הזאת, ברטה צוקר קנדלים. צוקר קנדל, מלכת הסלונים כאמור. האישה הזאת פרצה את כל הגבולות לנשים של זמנה. היא גדלה בעידן שבו נשים, אין אפילו בתי ספר תיכוניים לבנות, אין שלא לדבר על אוניברסיטה. את כל השכלתן הן מקבלות בבית, מחנכים אותן להיות אימהות ועקרות בית, לא מכשירים אותן לשום דבר בחיים, לא למקצוע, לא לשאיפות אחרות, כל מה שהן צריכות להיות, את מעמדן הן מקבלות מזה של בעלן, הן לא יכולות לעשות שום דבר בעצמן. ברטה פורצת את כל הגבולות. קודם כל היא אישה משכילה מאוד, ותכף אני אספר מדוע היא יצאה אישה כל כך משכילה. היה לה אבא, שגם הגיע מגליציה, אבל נעשה לעיתונאי ובעל עיתונים בלבינה, והוא בעצם דחף אותה קדימה. ופתח לה את הדלתות הראשונות, אבל מרגע שהוא פתח, היא פרצה החוצה בשעתה, וכבשה את העולם, פשוטו כמשמעות. היא הייתה סופרת, היא הייתה עיתונאית, היא הייתה בעלת הסלון, שמכל אירופה נערו אליו אינטלקטואלים, כל אבי עמי ואני, בטוח שמצרפת, אבל גם מאנגליה ומקומות אחרים, בגרמניה, והיא נעשתה פוליטיקאית, היא הייתה מתרגמת מחזות, יש לה את אות, קיבלה את אות את הליגיון הצרפתי, על כך שהיא
פתחה את התרבות הצרפתית לעולם דובר הגרמני, והיום כשכותבים על תור הזהב של וינה, מייחסים בו חלק נכבד מאוד לתרומה של ברטה צוקרקנדל. בסלון שלה התרחש המפגש שבעצם התיז את הניצוצות שגרמו בעצם לגאונים של וינה לפרוח. כי שם נפגשו המדענים והסופרים והציירים והרופאים, כל המי ומי עם הכישרונות הגדולים ביותר, ומהבית שלה יצאה מהפכת האומנות של וינה. אנחנו קוראים לזה סציון, הבריחה מהעבר. האומנים החדשניים של וינה, שרצו לברוח מהמסורת הכובלת של האקדמיה הווינאית, התכנסו בביתה של ברטה ודיברו על הרצון לפרוץ החוצה, אבל היא זאת שניסחה בשבילם את עיקרי המהפכה וקבעה את גבולותיה, ועזרה לאסוף את הכסף כדי ליצור להם מוזיאון משלהם, אז היא בעצם האם המיילדת של תנועת המודרניזם האוסטרי באומנות. היא גם עומדת בלב מה שאנחנו קוראים הוורקשטאט, זו אומנות העיצוב הבינאי, מה שהצרפתים קוראים ארנובו, גם זה קורה אצלה בבית. לימים היא תהיה בין שלושת היוזמים של פסטיבל זלצבורג, היום אנחנו מתייחסים אליו כחשוב בפסטיבלי המוזיקה בעולם. שלושה יהודים יצרו אותו, ברטה, ריינהרט ופון הופמנסטל. אף אחד היום, 100 שנה אחרי שהפסטיבל הזה נוצר, לא מזכיר ששלושה יהודים בעצם הם אלה שיסדו אותו. לימים היא גם תהיה, אבל אני אדבר על זה קצת יותר מאוחר, היא לימים תהיה פוליטיקאית שתעשה מעשה מכריע להצלתה של אוסטריה מרעה. וזאת אמיליה, אמרתי כבר, בדודה וגיסה, שתיהן נשואות, ברטה נשואה לאמיל צוקרקנדל, אנטומיסט, עורץ דרך, שגילה איברים בגוף האדם, יש לנו בגופנו היום בלוטת צוקרקנדל ועצם צוקרקנדל, והנה לצידה אמיליה, שהיא אישה אופיינית לזמנה, חסרת השכלה, חסרת כישורים, חסרת כוח, חסרת כסף, תלויה לחלוטין בבעלה, אוטו צוקרקנדל, שעוזב אותה, והיא באמת מדרדרת לחיי עוני וחיים אומללים עד מאוד. אבל מה? גדול ציירי התקופה, גוסטב קלימט, לפי דעתי גם מגדולי הציירים מאז ומעולם, צייר אותה. ובכך שהוא צייר אותה, הוא נתן לה חיי נצח. היא תלויה היום על קירות המוזיאון ומסתכלת בנו, ואנחנו זוכרים אותה, כי קלימט צייר אותה. הוא צייר אותה כאחת הדמויות האיקוניות, כמו שהוא צייר נשים. גדולות מן החיים, אלילות. מה הקנה לתמונה הזאת משני חשיבות? העובדה שהוא לא סיים את הציור. אתם רואים שהוא צייר את הראש, את הכתפיים, בדקדקנות רבה מאוד, בבהירות רבה מאוד. הוא צייר את מקווה הסמלה ונתן רמזים למה הוא היה מצייר עליה, ואז הוא מת. ותוך כדי, זה היה על כאן הציור. עם עוד כמה ציורים בזמן שהוא מת. היום כשאנשים מסתכלים בתמונה, היא בשבילן כמו כתב חידה. מה קלימט היה מצייר על על הסמלה, על הרקע? כי כמו שאנחנו מכירים את ציורי קלימט, הסמלות שלו מלאות רמזים, ומפתחות לעולמות שהוא רוצה לכתוב עליהם, לדבר עליהם. רמזים מעולם הטבע, רמזים מהאומנות היפנית, מהאומנות הסינית. ואם אתם מתבוננים בציורי קלים, אין בהם סנטימטר אחד שהוא לא מצויר. אז אנשים מסתכלים בתמונה ואומרים, הנה,
עכשיו אנחנו מבינים איך הוא היה מצייר קודם את הראש ואז את הכתפיים, והוא רצה להדגיש את הכתפיים, הוא שם קו שחור כדי שנראה אותם בבירור. איזה צבע בסיס הוא היה שם, איזה צבעים הוא ניסה על, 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 על הקנבס. אז לכן אמיליה, באמת האישה האופיינית לזמנה, המוחלשת, הלא תרבותי, לא מלומדת, חסרת אונים, נעשתה אייקון עד ימינו אלה. ואני, כשכתבתי את הסיפור של הצוגר קנדלים בווינה, נתתי לאמיליה כמעט משקל שווה למשקל של ברטה, מפני שאמיליה מספרת על התקופה הרבה יותר, כך היו הנשים של וינה באותם זמנים. ברטה הייתה יוצאת הדופן האולטימטיבית, לא הייתה כברטה. אני לא יודעת, ואני מבקשת שאתן המארגנות יגידו לי, אם זה לעניין לקרוא קטע מתוך הספר כדי שתשמעו גם את המוזיקה של הטקסט. אנחנו נשמח, אנחנו גם, אם היית רוצה שנשאל את השאלות תוך כדי, לא, אני מעדיפה בסוף, אני מעדיפה בסוף כדי לא לקטוע את ה... אוקיי. אבל אני אקרא משהו שצריך לעניין אתכם, שאתם עוסקים בשורשי משפחה, וזה השם. השם הוא תמיד המפתח, וגם בשבילי זה היה... שם משפחתנו המגוחך במקצת היה צוקר קנדל, משמעו גושישי סוכר שנראו כגבישים שזורים על חוט, וכך נמכרו בשווקים. השם ניתן לצוקר קנדלים הראשונים בגלל מקצועם שהיה זיקוק סוכר מסלק או עשיית נרות, ואפשר שעסקו בשניהם. מפסולת הפקת סוכר אפשר ליצור נרות ששלבתם נגולת אשן, וילדים אהבו ללעוס את זנבותיהם המתוקים. ואין לדעת, אולי היו אבות אבותינו אופי עוגות ועושי מגדנות, וכך נקשרו לסוכר. אבי נהג לומר שמצירוף המילים סוכר ונר נולד השם. ובמשפחתנו אמרו שבין כל בעלי השם ההולך ונעלם יש קשר דם. הזוהרת והידועה מכל נושאי השם המתוק הייתה ברטה צוקר קנדל, מלכת הסלונים של וינה, וממרחק עשרות שנים היא בלתי נשכחת. אך עם ברטה אין לי קשר דם, רק עקב נישואיה לאמיל עמנואל צוקר קנדל נוסף שמם של יצרני סוכר ונרות לשם נעוריה שפס. גם היא חשבה כמוני שהשם מחלים, ולאחר שפגשה לראשונה את אמיל שאלה מדוע איננו ממיר אותו בשם מכובד יותר. התשובה הייתה, בגיל 19, בהיותו סטודנט לאנטומיה, גילה אמיל עצם לא ידועה בגוף האדם, ומאז היא נקראת על שמו עצם צוקר קנדל. לפיכך דבק בשם שבאמת היה ראוי להחליפו. עכשיו, השם הזה באמת חולף מן העולם, ואני חושבת שיש מעט מאוד אנשים שנקראים בו. אז ההתבוננות בתמונות האלה נתנה לי הרבה מאוד מפתחות להבנתם. למשל ברטה, אתם רואים אותה כאן בתמונה, לבושה בגלימת הסלוניירית. המארחת בסלון יש לה גלימה שהיא קצת כמו קימונו יפני. יש מסורת מכובדת מאוד של נשים יהודיות שהקימו סלונים חשובים מאוד לפני ברטה בגרמניה, שהיו ממש מקום התכנסות של גדולי האינטלקטואלים בזמנן. אנחנו רואים גם שהיא לובשת סמלה משוחררת, ואנחנו מדברים על עידן שבו נשים היו לובשות לחוכים וקרינולינות גדולות כדי לנפח את החלק התחתון של הגוף, והיא קוראת תיגר על הדברים האלה, והיא גם ממוליכות מהמהפכת הלבוש של הנשים בווינה, בעקבות מה שקורה בצרפת, להשליך את המכוחים ולעבור למשהו יותר משוחרר, יותר נשי, יותר מאפשר תנועה ונשימה נכונה לנשים.
אז הנה, זו תמונה שמייצגת לא יותר מכל, אבל הרבה מאוד את תור הזהב הבינאי. תמונה מאוד מאוד ידועה של באמת גדול הציירים, אז גוסטב קלימט. זו האישה בזהב. סיפור שנודע בגלל, בזכות הסרט, בזכות הספר של אן מארי, ובזכות באמת הווירטואוזיות הגדולה של האומן הזה, שכל הזמן יצר והשתנה, אבל הציורים המוזהבים שלו גם באים, הם גם סמל לתור הזהב של וינה, כך היינו, יפים, מושלבים, מושלמים, מוזהבים, מלאי תרבות ורמזים לכל מיני תרבויות שונות, המצרית, היפנית, כל דבר כזה הוא ממש כתב קידה שאנשים מתעמקים בו. אז לכן אני שמה כאן את תמונתה של אדל בלוך באואר, שהייתה חברה טובה של אמיליה, האלמונית שלי, וכמפתח, כאיזשהו מבוא לתור הזהב. הנה אנחנו רואים את ברטה ואחותה בימים של המכוחים. אתם רואים איזה עודף קישוטים וסרטים וקשקושים, נשים צריכות להטות על עצמן. את הבגד הזה שהחלק העליון שלו חנוק במחוך, שרק אישה לא יכולה לפשוט אותו, ללבוש אותו בעצמה, כי הוא צריך לכלוא את כלוב הצלעות כמה שרק אפשר. ומלמטה הקרינולינות שמונחות על מבנה מעצמות דגים, חצאית על חצאית על חצאית, ובקושי אפשר לנשום בו ובקושי אפשר להתענג בו. על זה היא קראה תיגר. זו אחותה הגדולה סופי. סופי נישאה, אנחנו אחר כך נדבר על מי נישאה, היא נישאה לפול קלמנסו ועברה לפריז, והיא ניהלה בפריז סלון מקביל לברטה. שתי האחיות האלה, סופי וברטה, בעצם היו שגרירות מטעם עצמן של תרבות צרפתית בווינה ותרבות וינאית בצרפת, והשפיעו הרבה מאוד על, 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 על תרבות הסלונים של זמנם. הרצל למשל, בתקופת היותו בפריז, היה אורח קבוע בסלון של סופי קלמנסו. האיש בעצם שבנה את ברטה היה אביה, מוריס זיפס, כאן אנחנו רואים אותו. הוא היה רופא בהכשרתו מגליציה, כשהגיע לווינה הוא נעשה עיתונאי ובעל עיתונים, הוא נעשה איש משפיע מאוד, אבל גם איש עם חזון גדול מאוד. החזון שלו היה שאוסטריה תרחיק את עצמה כמה שיותר מגרמניה הלוחמנית ותתאחד עם צרפת, ושתי אומות התרבות, אוסטריה וצרפת וגם אנגליה, הן ינהיגו את אירופה. אנחנו מדברים על, אני לא יודעת כמה זמן לפני האיחוד האירופי, אבל זה היה החזון שהוא הוביל. ועם מי הוא שיתף פעולה? עם מי הוא שיתף פעולה? לא להאמין. עם הבן של הקיסר פרנס יוזף, רודולף. מוריס זפס היהודי נהפך למנטור שלו, לאבא הרוחני שלו. לאיש שמפרסם את המאמרים הליברליים שלו בעילום שם. וברטה, בין השניים האלה, בין נסיך הכתר ובין אבא שלה, מוריס זפס, מעתיקה את המאמרים, לא חשוב, אבל היא בתוך הקנוניה הזאת שבין שני אנשים, שהיא מסוכנת מאוד, אסור שהקיסר ידע עליה, אבל ככה היא גם נכנסת לכל העולם של כתיבה, עיתונות ופוליטיקה. מוריס יש לו חברים בכל אירופה, דיזרעאלי באנגליה, קלמנסו בפריז, וזאת אימא שלה, שמה אמיליה זפס, והיא אישה שבאמת, היא מנהלת סלון, אבל סלון מאוד צנוע, שמשרת את צרכיו של בעלה העיתונאי, אבל בגיל 60, היא נעשית אומנית בזכות עצמה, והיא נודעת בכינוי
תפיית הפנינים של וינה. והיא מתחילה ליצור בפנינים וברקמה כל מיני יצירות, אלה שתיים שמצאתי, זה לא פאר היצירה שלה, אבל היצירה נרשמת כפטנט על שמה, ונחשבת לאחד מהביטויים של הוורקשטט האוסטרי, ואומנות שגם מובאת לפריז, ובאמת בסוף חייה של האישה הזאת, היא זוכה לתהילה בזכות משהו שהיא הציעה בעיצוב ובאומנות. אביה, העשיר של ברטה, בנה את הבניין הזה, היום הוא השגרירות השוודית בווינה, לא יכולתי להיכנס אליו, כי הוא מלא מוקף ומלא שומרים, זה באמת במושגים של התקופה נקרא ארמון, והוא, יש בתוכו אולם תיאטרון, מופיעים בו אומנים, ויש ספרייה, וכאן בעצם עוברת ילדותה הזוהרת של ברטה. מה שעוד קורה, אבי המשפחה יוזם להדפיס את דיוקנאות בני המשפחה על כלי אוכל. יש סרוויסים שלמים שבהם מוריס זפס, אשתו אמיליה והילדים מופיעים על כלי אוכל, הם מוצגים במוזיאונים. זה גם מראה קצת, זה קצת נעשה לאופנה בווינה, אבל מוריס זפס היה בין הראשונים להשתמש בה כדי להפגין את הזוהר ואת העוצמה שלו בווינה. והנה ברטה. ברטה צוירה על ידי הרבה אומנים. אני כאן נותנת כאן כמה תמונות שלה. זה אומן צרפתי ידוע, אג'ן, לא שכחתי את שם משפחתו. זה צילום שלה בתקופת הוורקשטט, במעבר בין תקופת המחוכים לבין השמלות המשוחררות. כאן היא בת 18-17 בערך, וזה המקום היחידי שבו רואים שמץ של חיוך על שפתיה. כל מאות הצילומים והציורים שנותרו ממנה, בכולם היא תמיד מאוד מאוד רצינית או עצובה. וזה קצת חידה, זו קצת חידה, מפני שהיא נודעה כאישה שנונה מאוד, חריפה מאוד, מצחיקה מאוד, אבל כל התמונות שלה, וכל התמונות שלה, היא אישה מאוד מאוד עצובה. עכשיו, רק בשנה האחרונה התגלו עוד ארבעה ציורים חדשים של ברטה, שצייר אומן חשוב של התקופה, קארל מול, האבא החורג של אלמה מאלר, הם היו מוחזקים בידי כל מיני אספנים פרטיים, קארל מול צייר אותה בין היתר כגיישה גם. למה? אנחנו לא יודעים. אבל מכל הציירים שציירו אותה, האחד שלא צייר היה גוסטב קלימט. וזה היה כאב לב גדול בשבילה. הוא לא עשה את זה, מפני שאף פעם לא היה בידיה ובידי בעלה מספיק כסף כדי להזמין ציור אצל קלימט. אבל מלבד זה שהוא לא צייר אותה, הייתה בין השניים ברית מאוד מאוד חשובה, שלא הרבה יודעים עליה. ואני חשבתי שחשוב מאוד לכתוב עליה בספר שלי. מפני שאני אעבור אחר כך לסיפור של ברטה וקלינט. והנה זה בעלה של ברטה, שער הבשר הרחוק שלי, אמיל צוקר קנדל. כך בערך הוא נראה היה כשהוא פגש את ברטה, הוא היה מבוגר ממנה בידי הרבה שנים. וזה ציור גם של אומן חשוב מתקופתו, שמו פרידריך היינריך, וכאן מצויר אמיל במעבדה. הציור הזה שגילתה באמת במקרה השגרירה שלנו בווינה, טליה לדור, מתאר אותו, יושב כאן בוחן משהו מאחוריו המיקרוסקופ של התקופה, ולפניו המון בקבוקי צבע. למה הצבע? כי הוא גם המציא שיטה לצבוע כל מיני תאים, עד היום צובעים תאים במחקר הפתולוגי, וכדי באמת לשפר את עליותיו.
אז עד היום התמונה הזאת, שהיא תמונה גדולה מאוד ויפה מאוד, תלויה במשרדו של הדיקן לרפואה באוניברסיטת וינה. וזה פסלו של אמיל, והפסל הזה הוא קצת סיפור. בסדרה העצומה של אוניברסיטת וינה, זו אוניברסיטה חשובה מאוד, עתיקה מאוד, ניצבים ראשי שיש של כל גדולי אוניברסיטת וינה לדורותיהם. קארל מרקס ותיאודור הרצל וזיגמונד פרויד וכולם שם, המון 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 ראשי שיש, ואני הלכתי לשם לחפש גם את הראש של אמיל צוקרקנדל ולא מצאתי. ואז פתאום זינקה דמות בגודל של אדם, אתם רואים? זה דמות בגודל אדם, אמיל צוקרקנדל, אנטומיסט, או שנים של שנות חייו. והספר הוא סיפור. מתברר שבתקופה כלשהי, בגל אנטישמי כלשהו, ווינה מוצפת כל הזמן בגלי אנטישמיים, מנפצים את ראש השיש של אמיל צוקרקנדל. ואז מעריציו בארצות הברית, למה הוא גם, יש לו מעריצים בארצות הברית, כי הוא האיש שכותב את האטלס האנטומי של האדם. דבר שיצירה שעליה מתחנכים רופאים בכל העולם דורות על דורות. אז המעריצים באמריקה מזמינים את גדול הפסלים בווינה, אנטון הנק, פסל לכבודו של מורם ורבם, אמיל צוקרקנדל. זאת העבודה שהוא יצר, הוא העיד שהוא יצר אותה בהשראת אוגוסט רודן, ומה שאנחנו רואים זה פסל מלא תנועה, מלא חיים, הפנים קצת מאובנות, אבל אתם רואים שכל הפסל נמצא בתנועה, ויש ויכוח האם אמיל כאן מרצה לסטודנטים, הוא לובש, אתם רואים שהוא לובש את גלימת המנתחים, האם הוא מראה איזשהו איבר לסטודנטים, או אולי הוא גם מנגן בכינור, כי הוא היה גם, הוא חלם להיות כנר וירטואוז, יותר סביר שמדובר בהצגת איבר לסטודנטים. אמיל היה בסופו של דבר דקן הפקולטה לרפואה שהייתה בזמנו החשובה ביותר בעולם ללימודי רפואה. אמיל וברטה יחד, אני לא יכולה לומר שהם היו פמיניסטים, אבל הם היו לוחמים פורצי דרך להשכלת נשים, כי היה להם ברור שמכל העוולות ההיסטוריות שנגרמות להדרת נשים, הנוראה מכולם זה מניעת השכלה. אנחנו כיהודים יודעים שאצלנו זה אפילו כמעט איסור, כל המלמד ביתו תורה כאילו לימדה תפלות, אבל גורלן של נשים לא היה טוב יותר לקראת סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, אז הם באמת יחד יצרו, או אחרים, אקדמיה לאומנות לנשים, אמיל לחם בכל הכוח להכניס נשים ללימודי רפואה, הוא קיבל תואר אצולה מהקיסר, יהודי שקיבל תואר אצולה מהקיסר, הוא היה הופרט, שמשמעו יועץ הקיסר, והעצה שהוא נתן לפרנס יוזף, הקיסר הייתה, חייבים להכשיר נשים לרפואה, מפני שבאימפריה המפוארת שלך, מיליוני נשים לעולם לא יראו רופא בחייהם בגלל איסורי דת. אם לא תהיינה רופאות נשים, הן נידונות למות, לחלות, ואמיל מביא לאוניברסיטה את הסטודנטית הראשונה לרפואה, והוא צריך להגן עליה בגופו כי הסטודנטים תוקפים אותה. היא צריכה ללבוש בגדי גבר והסטודנטים תוקפים אותה. והנה שוב קלינט בציור מוזהב מאוד מאוד מפורסם, הנשיקה, מי שמבקר בווינה רואה את הנשיקה בכל מקום, על ספלים ופוסטרים וטישרטים, בכל מקום. זו תמונה אייקונית של קלינט. שוב פעם, אתם רואים את פרטי הפרטים של רמזים ודברים שהוא רוצה לומר לנו, אפילו תאי גזע וכל מיני אפשרים. בעצם את הידע האנטומי שלו, קלינט, שאב במעבדה של אמיל,
לשם הוא היה הולך כדי לראות נתיחת גופו, ולראות איך גוף האדם פועל מבפנים, לא רק מבחוץ. וזה בעצם, כאן אני אולי אספר משהו על קלינט וברטה. קלינט קיבל הזמנה ממשרד החינוך האוסטרי לצייר שלושה ציורי ענק, שלושה מטר על שלושה מטר, שיושמו על תקרת האולם המרכזי של אוניברסיטת וינה. הם נקראו רפואה, משפט ופילוסופיה. ושלוש שנים הוא הסתגר וצייר את ציורי הענק האלה, הוא קיבל מקדמה מאוד גדולה של לצייר אותה, וכשהציורים הופיעו לעין הציבור, האקדמיה של וינה והאוניברסיטה של וינה התחלחלו. כי מה הוא צייר? הוא צייר תורים של בני אדם מתאבכים לשמיים, המון המון עירום. זה למשל הציור של רפואה. אתם רואים תורים של בני אדם סובלים, מתים, משתגעים, אישה בתנוחת לידה והערבה שלה נגלית, שומו שמיים. ובחזית התמונה אלת מרפא, אתם רואים זאת שהנחש כרוך סביב ידה. והאקדמיה קיבלה שוק ואמרה את הציורים האלה הם פורנוגרפיה, אסור להציג אותם. ואמרה, ובעצם הוציאה את קלינט מהאקדמיה, היא אמרה, אנחנו נשמיד אותם, אנחנו לא נציג אותם. וקלינט אמר, אני אקנה מכם בחזרה, אשלם לכם בחזרה את כל המקדמה שאתם, עצומה שקיבלתי, ומרגע זה ואילך, הוא קיבל בחזרה, הוא פדה את הציורים שלו, הוא נעשה מרושש לגמרי, האקדמיה הפנתה לו עורף, כבר לא יזמינו אותו לצייר שום דבר ציבורי בבינה, ומי שנחלצה לעזרתו הייתה ברטה. היא שכנעה את כל התעשיינים היהודיים, הבנקאים היהודיים, שיזמינו תמונות של הנשים האלה, וכך נולדו התמונות האיקוניות המפוארות האלה של הנשים בבינה. אחד האחים לבית סוקר קנדל, אחד האחים היה אין מכרות ברזל. הוא הזמין את תמונת אשתו פאולה. זאת התמונה של פאולה צוקר קנדל. התמונה הזאת הלכה אל בוד, ונשרפה בהפצצות על ברלין. אנחנו לא יודעים אפילו איזה צבעים היא הייתה צבועה. גם רוב התמונות האלה הגדולות של קלינט הלכו לאיבוד מפני שהנאצים הסתירו אותן במערת מלח, רצו לשדוד אותן, וכשהם נסוגו הם העלו אותן באש. אז גם את התמונות האלה, חוץ מתמונה אחת שצולמה, אין לנו מושג אפילו באיזה צבעים הוציאו אותן. אז ברטה מצד אחד באמת הוציאה את קלינט מההתרוששות והאלמוניות והפניית העורף של הממסד הבינאי, היא גם הייתה בת בריתו בבניית הזצציון האוסטרי. כאן אנחנו רואים רישום הכנה לציור של אמליה צוקר קנדל, זו שהראיתי לכם אותה בהתחלה. הוא היה מצייר מאות רישומי הכנה עד שהוא היה ניגש לציור ממש, היום אוספים ומציגים את הרישומים האלה כאילו זה היה דבר יקר עד מאוד. וכאן אלה שני צילומים שבני בעצם צילם בסטודיו של קלינט. מצד אחד, הנה צבעי הצבעים שלו והקופסאות הצבעים, והגלימה שהוא לבש בזמן שהוא צייר, שלפי הרכילאים שהוא היה ערום מתחתיה, והיא מונחת על מזרון שהיה מונח בפאתי הסטודיו, ועליו כנראה איבדו הרבה מאוד מהמצוירות שלו את מכובדותן. כך לפחות נכתב או נרמז על אדלה לוק פאוור, האישה בזהב, שאותה הוציאה שוב ושוב,
וגם כנראה היה קשר רומנטי ביניהם. טוב, סיפרתי שהיה לברטה סלון, הסלון החשוב ביותר בבינה. כאן אנחנו רואים את הבית שבו בעצם בנתה את הסלון. זה לא הבית המקורי. הבית המקורי נהרס, וזה הבית שהוקם על מקומו, אז זה מה שניתן היה לצלם. מאחורי הבית הזה עמד ספסל שבטהובן נהג לשבת עליו. זאת הסיבה שברטה קנתה את הבית, כדי שההשראה מהספסל של בטהובן תחול גם על הסלון שלה. ואלה הרהיטים של הסלון, אתם רואים שהם קצת דחוסים אחד לתוך השני, אבל הם, כי זה מתוך סוגה במוזיאון, אבל הם כולם רהיטים של הוורקשטאט, של העיצוב המודרני הווינאי, שהיו בסלון שלה, ובעיקר השפה הענקית הזאת שהכילה 10 אנשים, והיא קראה לה הדיוון שלי, ואחד הספרים שלה, ונקרא גם על הספה שלי, אוסטריה נאורה לחיים. כך היא כתבה על הספסל, על הספה, על הספה הזאת. היום, עד היום, מוכרים פריטים מהבית של ברטה, שנוצרו בידי גדולי המעצבים של התקופה, במכירות פומביות, בסכומי עתק. הזכרתי כבר את שמו של קלמנסו. ז'וז' קלמנסו, פעמיים ראש ממשלת צרפת, והמנצח הגדול של מלחמת העולם הראשונה, באמת גיבור תרבות גדול מאוד בשביל הצרפתים, האיש בעצם שהציל את אירופה, והיה גם נערץ על צ'רצ'י. זהו. כך הוא נראה כשברטה, זה ציור של מונה, כך הוא נראה היה כשברטה פגשה אותו בהיותה בת 17, ואיתו היא ניהלה מערכת יחסים שנמשכה 30 שנה. 30 שנה ברטה וקלמנסו היו בקשרים מאוד מאוד הדוקים, ביקורים הדדיים, אלפי מאות מכתבים, השפעה עצומה שלו עליה, אני לא יודעת אם שלה עליו, אבל כל אחד מהם בער מתשוקה להביא את המודרניזם באומנות אל קדמת הבמה, הוא בצרפת והיא באוסטריה. זה הפסל שלו היום בשנזון, זה פסל ענק, מרשים עד מאוד, לא רחוק ממנו הפסל של צ'רצ'יל. האישים האלה באמת התכתבו אחד עם השני, והייתה ביניהם מערכה מאוד מאוד הדדית. כשהגיעה מלחמת העולם הראשונה, ברטה הייתה פציפיסטית ולחמה בכל כוחה, בעיקר משוויץ, כי אוסטריה אסור היה לעשות פעילות כזו, נגד המלחמה. קלמנסו היה האיש, שכך הוא היה בזמן מלחמת העולם הראשונה, האיש שגיבש את ההתנגדות הצרפתית, ולא רק הצרפתית, האירופית, לגרמנים. בתקופה הזאת חל נתק ביניהם. אבל אחרי המלחמה, שהוא היה בעצם מלך אירופה, והוא היה בשביל עונשים חמורים מאוד לגרמניה ולאוסטריה, הוא משית על שתי הארצות האלה פיצויים נוראים, רעב בעצם. צריך להציל את אוסטריה מרעב. ושרי החוץ של אוסטריה שמתחלפים כל הזמן, קונים אל ברטה ואומרים, אנחנו זקוקים לסיוע הומניטרי ושמונע מאיתנו קלמנסו. רק את יכולה להגיע אליו ולגרום לו להוריד את האמברגו על עזרה הומניטרית לאוסטריה. וזה מה שהיא עושה. היא מגיעה אליו במכתב, שמונח על שולחנו בדרך לדרך, והיא מניעה את כל הרגשות של העבר המשותף ביניהם בתחינה, תסיר את האמברגו על עזרה הומניטרית לאוסטריה, והוא נענה. הוא נענה גם כי יודע בדיוק על איזה מיתרים לפרוט,
וגם מפני שהיא מעוררת את הרגשות הישנים שהזינו את החברות העמוקה ביניהם. גנאולוגים זה בלי קברים אי אפשר, זה הקמל של קבר של אמיל, לא רחוק ממנו נמצא הקבר של תיאודור הרצל, זה הקבר המשפחתי של בני צוקר קנדל, כאן הוא נראה אחרי שהוא נהרס בידי בריונים, מה שקורה בבית הקברות היהודי של וינה שוב ושוב ושוב, והגומחה הריקה היא קברה של ברטה. ברטה נקברה בפריז, בפר לשז, בית הקברות של ידועני צרפת, וכיוון שלא היה מי שישלם בשביל לשמור שם את גופתה לנצח, אז הגומחה הוקנה, ומי שישלם יקבל את הגומחה הזאת לקבר הבא. זו ברטה בסוף חייה. היא בורחת מהנאצים, היא בורחת לאלג'יר, כאן היא באלג'יר. כך היא נראתה בשנה האחרונה לחייה, בגלות באלג'יר. אני בחירות של סופרים מספרת שעולה על דעתי מה היה קורה לברטה אילו במקום לאלג'יר היא הייתה בורחת לירושלים, איך היו נראים חייה בירושלים המנדטורית בקהילה היקית של ירושלים. ויש לי פרק מדומיין, הקורא יודע שהוא פרק מדומיין, שבו אני מספרת את הסיפורה בירושלים. וזאת אמיליה בסוף חייה. זה כל מה שנשאר. מאמיליה לא שרד כלום, בין נשארה רק התמונה של קלים, בתמונה הזו שבעצם צולמה על ידי הנאצים, או בתקופה הנאצית. חייה מסתיימים במחנה מוות, בלז'ץ, בעיניי המחנה הכי נורא שהקימו הגרמנים, וככה תמו חייה העצובים, הטרגיים, הפרטים כמובן בספר. טוב, זה השקף האחרון שלי, אתם גנאולוגים, אז צריך להראות לכם עץ משפחה. אז זה עץ מאוד מאוד מקוצר, הנה האב המייסד שלנו, יעקב מאיר, כאן נמצא שבט גליציה, שבסופו אני נמצאת, וכאן נמצא שבט וינה, כלומר רק האנשים שעליהם אני מדברת. ובשבט גליציה, שכמובן הגיע לארץ ישראל, יש לו המון המון המשכים. שבט וינה בעצם נכחד. לאמיל, הנכד של ברטה, כבר לא היו ילדים. לויקטור, הנכד של אמיליה, לא היו ילדים. נכד של אלאונורה ושני נכדים של הרמינה שרדו. שלחו אותם בטרנספורט ילדים לארצות אחרות וכך הם ניצלו. הם המירו את דתם, הם לא יהודים כבר שלושה דורות, הם לא נקראים צוקר קנדל, והיום הם יורשים את ציוריו של קלינט שהיו בבעלות משפחת צוקר קנדל הרימאית. אז זה סוף המצגת שלי ותודה רבה. תחזרי בבקשה לשקף של עץ המשפחה. יפה. לא, זהו. אוקיי. מה מתוך איזה חלק מתוך המידע שמוצג בעץ המשפחה לא ידעת לפני שיצאת למסע, ואיפה מצאת את המידע? לא ידעתי שום דבר, לא ידעתי כלום. מצאתי באמת, מפני שהלכתי בעקבות ספרים, ואן מריה קונו שכתבה את האישה בזהב, התיידדתי איתה מאוד, היא חיה זמן מה בירושלים, והיא עזרה לי מאוד מאוד להפנות אותי לאנשים בבינה. וקרה לי קצת נס, מפני שאמיל, הנכד של ברטה, הוא איש שאסף את כל מה שהוא יכול היה לאסוף מהחורבן של וינה. ואסף את כל זה, ובסוף חייו הוא מכר אוסף של למעלה מ-1,000 מסמכים, תעודות, יומנים, מכתבים,
לספרייה הלאומית האוסטרית. ושם יש היום אוסף צוקרקנדל, שמכיל כאמור 1,100 פרטים, והוא נגיש, הוא מקוטלג ונגיש, ומתוכו הוצאתי המון המון אינפורמציה. סליחה, איפה האוסף הזה נמצא? ספרייה הלאומית האוסטרית. הם רכשו ממנו את האוסף בסוף ימיו, ומזל גדול שעלה, בהיותו חסוך ילדים, מזל גדול שזה מה שהוא עשה, כי החומרים שהוא השאיר, הביא לשם, הוא השאיר שם, מפרנסים המון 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 מחקרים היום. אז למזלי היה לי, ישבתי שם בארכיון של הספרייה הלאומית בווינה, והוצאתי, יכולתי להוציא מסמכים וכו'. היה לי גם קשר עם הצאצאים האלה שכבר לא נקראים צוקרקנדל והם נוצרים. והם היו מאוד, בהתחלה הם קצת היו חשדנים, אבל אחר כך הם שמחו מאוד לשתף פעולה, וגם סיפרו לי דברים שהם יודעים ושלחו לי חומרים שלהם. והמזל הגדול שלי היה גם שבווינה, כל הביקורים שלי בווינה, פגשתי נשים מופלאות, מנהלות ארכיונים, אוצרות ומוזיאונים, כולן היו נשים, כולן היו סופר אדיבות ויוצאות מגדרן לעזור. אני בספר שלי מכנה אותן פיות ויניות, כי כך הן באמת היו. אז קיבלתי הרבה מאוד עזרה מהאנשים האלה, אבל בעיקר עבודת נמלים של שחזור דברים מספרים, ממאמרים, מעדויות, מהמסמכים, עד שנוצרה, מהפסיפס הזה, מהאבנים הבודדות, נוצרה תמונה שלמה של פסיפס. אני לא לגמרי בטוחה שאני מדייקת בעץ המשפחה, אם לא דייקתי, אז זה הסבא רבא שלי, זה הסבא רבא של אמיל, הנכד של ברטה. אולי הם לא היו אחים, אולי הם היו בני דודים, זאת אומרת שכל העץ זז שורה אחת קדימה. אבל כל היתר אני די בטוחה בעצמי. האמת היא שאני כתבתי בהתחלת, די בהתחלת הספר. אחרי שהתחלתי לחקור את הסיפור של אמיליה וברטה, והבנתי שזה הסיפור של כל יהודי וינה, בתקופת הזוהר עד הנפילה בזמן הפלישה הנאצית, כבר הפסקתי להתעניין בקרבת המשפחה. הסיפור עצמו היה מספיק חשוב ומספיק מעניין כדי להתמכר לו. זה כבר לא עניין אותי אם יש קרבת דם או אין קרבת דם. בספר את מציינת את הענף הגליציאני, שבעצם הוא הענף שלך. נכון. הגעת ל... ידיעה מאיפה בגליסיה? כן, המקור היה בברודי ובסנוק, בשני מקומות, בברודי וסנוק. אני בהתחלה הייתה לי יומרה גדולה לכתוב על כל הצוקרקנדלים, מגליסיה ועד וינה, אבל הבנתי שזו משימה גדולה מדי. מצאתי דרך... בעל חיים. כן, מצאתי דרך להכניס את שבט גליסיה לתוך הסיפור הוינאי. וזה ממוסמך בסיפור משפחתי שרץ במשפחה, על הסבתא רבתא שלי, חיה שפרה, שחלתה בקיליותיה, והקרובים הוינאים הביאו אותה לוינה, ניתחו אותה, ריפאו אותה והחזירו אותה לסנוק, השתי. אז אני מביאה את גליציה לוינה ומחזירה אותה, אבל גם מתארת איך וינה, והפאר הוינאי של הצוקרקנדלים בווינה, היה נראה בעיני היהודיה מהשטטל. חכמה, פיקחית, אבל באמת מסתכלת על עולם שהוא נשגב כמעט מבינתה, ואיך היא מתארת אותו. אז... לגבי סנוק וברודי, כן. את גם אספת חומרים ארכיונים? תראי, אני כשכתבתי את קלה, נסעתי לסנוק, ואספתי חומרים על סנוק. כתבתי מעט על סנוק, כי בעיקר היה הסיפור של אמא שלי בצפת. אבל כתבתי משהו על סנוק.
לא, מסנוקה היהודית לא נשאר שום דבר. אי אפשר היה לתאר, אני מתארת איך היא נראית היום. אבל אני בטוחה שהסיפור של הגליציים האלה יזלוג בעוד דרכים לתוך מה שאני אכתוב. הוא זלג לתוך הסיפור הבינאי דרך הסבתא רבתא. אבל יהיו כנראה עוד זליגות, כי זה מעניין אותי. זה מאוד מעניין אותי, זה חשוב לכתוב על השורשים האלה, מפני שאנחנו כולנו הרי בנים או נכדים או נינים של מהגרים, והדור שאנחנו מולידים שבא אחרינו לא יודע שום דבר על האנשים שקדמו לנו, ואני חושבת שחשוב מאוד לספר את הסיפורים האלה. אלי אמיר עושה את זה בצורה מופלאה בספרים שלו, וכי משהו מה-DNA של האבות אבות האלה נמצא גם בילדים ובנכדים שלנו, והם צריכים לדעת גם מאיפה באנו, מאיפה כל זה צמח. כן, אבל את צריכה להבין זה שהילדים שלך יתרפו איתך למסעות לוינה, כפי שסיפרת בספר, ענת ואבישי, זה נדיר. זה נדיר. אם אני מהניסיון האישי שלי, הם עדיין לא שם. לא מתעניינים בזה בכלל. ככה שזה, ואני חושבת שזה קורה לאחרים גם. זאת אומרת, זה נדיר שאפילו הדור השני, לא רק הדור השלישי, מתעניינים בנושא הזה. אמנם עבודות השורשים שילדים עושים בכיתה זין, אמורים היו להעלות את הנושא, להעלות את המודעות לנושא הזה, אבל אנחנו עדיין לא שם, כי הם כותבים בעיקר על ההורים ועל הסבא והסבתא, אבל לא מעבר לזה. ישנה שאלה בצ'אט, כנראה לגבי התמונה בשער הספר, למה בחרת את התמונה של ברטה בשחור לבן וכל כך עצובה? תראי, אני בחרתי. לא אני בחרתי, זאת התמונה האיקונית שלה. זאת התמונה היא גם מעשה אומנות, מפני שצילמה אותה גדולת, הצלמת הכי גדולה של דיוקנאות באותה תקופה בווינה. שמה היה דורה קלמוס, והיא נודעה בשם המסחרי שלה, מדאם דורה. והיא צילמה את הציור הזה שהוא מעשה אומנות של צילום. ולא חשבתי שהוא כל כך מבטא את אישיותה של ברטה, שאותו צריך לשים שם, ולא את הציורים של הציירים שהראיתי קודם, שציירו אותה בצבעים. זה לא התקופה שבה צילמו בצבעים. אז מכל הציורים שציירו אותה, זאת התמונה שהכי מבטאת את אישיותה, החזקה, הכובשת, המעניינת. זאת הסיבה שבחרתי לשים אותה שם. אני רוצה לקראת סיום לשתף אותך בכך שאני בחרתי להזמין אותך בגלל שהספר הזה בסלון של ברטה, מעבר למה שהוא מספר, מה שרצית לספר בו, זאת לדעתי דרך ייחודית מאוד של סיפור משפחתי. בדרך כלל כשאתה קורא סיפור משפחתי, אז אתה אומר, קורא, אבא שלי היה זה וזה וזה, והוא עשה כך וכך, והלך וזה וזה, והוא עשה פה, והיה אירוע כזה, והיה אירוע כזה, ושם הוא הכיר את אמא שלי, ו... זאת אומרת, קשה מאוד לעקוב אחרי סיפור משפחתי של מישהו אחר. ופה זה לא היה סיפור משפחתי פר סה, אבל תראי, אני במהלך הקריאה בניתי את משפחה. זה שאחר כך ראיתי שכבר יש את משפחה ב-My Heritage, והוא מדגיש מאוד שמה העובדה שאת המשפחה הגליציאני עדיין לא מצא את החיבור שלו ממש
לעץ המשפחה הבינאי. זה מאוד בולט שם שהם לא מחוברים עדיין. ואני מאוד מקווה שבאיזשהו שלב את תמצאי את הקשר, הגנאלוגי הזה. בכל אופן, הופתעתי לראות שיש הרבה עצים של המשפחות האלה, ואולי קשר ביניכם, שיתוף פעולה ביניכם, ימצא את הקשר בין הענף הבינאי והענף הגליסיאני, כי כמו שאת אומרת פה, בעץ שמוצג על המסך, זה לא ברור, לא בטוח שזה הקשר בין ליאון וברנרד בריש. נכון. רבותיי, יש לכם שאלות נוספות? אני מוכרחה להגיב להערה שלך בעניין הילדים. אני באמת מרגישה את עצמי מבורכת בילדים האלה שבאו איתי לוינה וגילו עניין, ולאחרונה גם בא איתי נכד לוינה ומגלה עניין. אז אני באמת מבורכת. נכון. זכית. בצ'אט יש לך יהודית, כותבת תודה על ההרצאה המלומדת והמרתקת. גם ציפי, אורנה, תודה על ההרצאה המעניינת, על חשיפת התקופה, וחוץ מזה, העברית שלך ממש מענגת. נכון, גם בספר, גם בספר. אורנה היידנפלד, תודה רבה, נהניתי מאוד מהספר, וההרצאה הייתה מרתקת, והוסיפה מאוד לסיפור. טליה קורן, תודה לך אורה על ההרצאה, בתשובתך לשאלתי, מאוד אהבתי לקרוא את הספר שאפשר לי להזדהות עמוקות עם ברטה. ההרצאה מרתקת כמו הספר, תודה רבה ממירה ברזיב, ותודה רבה גם מאיתנו. ואם אנחנו נשמע ממך בעתיד, אנחנו נשמח לשמוע על תגליות נוספות, וספרים נוספים, והרבה בריאות. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה שהייתם כאן, ותודה שהזמנתם אותי. תודה רבה. לכינו, ותודה רבה. להתראות רבותיי, ערב טוב. תודה רבה.